יוני אליז רוקט הדבק הבית ליז יוני אליז רוקט הדבק הבית ליז יוני אליז רוקט הדבק הבית ליז יוני אליז רוקט הדבק הבית ליז
יוני אליז רוקט הדבקה בית ליז יוני אליז רוקט הדבקה בית אני אשאל אתכם שאלה, מי היו הפלישתים ואם אכן היו ברברים חסרי תרבות? אני אשאל אתכם שאלה. הפלישתים מזיעים מפחד. I'm not afraid to die.